הדאגות זה דבר שיכול להרוס לאנשים את החיים. אני משוכנע שכל אחד ואחת מכם מכירים את הסבל בתוך הדאגות. אז חברים, יש לנו לא מעט צרות אמיתיות, בעיות אמיתיות, אתגרים אמיתיים, אבל הבעיה הזאת שנקראת דאגות זה הדבר הגדול ביותר שמשפיע לנו על החיים, מחרפן לנו את החיים, ובפועל הוא לא קיים בכלל. אם אתם תצליחו לדמיין את הדאגות כמו איזה מזיקים, בקטריות כאלה, לא קיימות, אבל חדרו לתוככם, ומכרסמות ונכנסות ללב ולמוח, ופשוט מחרפנות אותנו, אז קודם כל תדעו שזה בקטריות קטנות, שכל מה שצריך זה לדעת איך להזין אותם, או להרוג אותם. והדרך המרכזית שמזינה וגורמת לדאגות האלה לשגשג, זה רק תשומת לב. ככל שתיתנו לדאגות יותר תשומת לב, הם יהפכו להיות שדה פורח, דמיון פורח, וזה הדבר היפה בדמיון, אין לו גבול. בעובדות יש גבול. כאשר יש לי בעיה עובדתית, אני יכול לגשת ולטפל בה ולפתור אותה ולהתמודד איתה. אבל כאשר הבעיה היא דמיונית, אין לי שום דרך להתמודד איתה, כי לדמיון אין גבולות. אז חברים יקרים, דאגה בלב איש יסיכנה. להסיח את הדאגה, אבל איך אני מסיח את הדאגה? על ידי זה שאני בוחר דמיון חדש. דמיון חדש. אם הדמיון הזה, השלילי, יצר לי דאגה, אז בואו נבחר דמיון חיובי, שייצור לי אופטימיות, שייצור לי שמחה. אם בפועל הדמיון הוא זה שיוצר את הרגש, אז בואו אנחנו נחליט מה הדמיון שאנחנו רוצים שיהיה לנו. אז חברים יקרים, אל תזינו דאגות, תזינו דמיונות שעושים לכם טוב. עדיף, לא? בהצלחה.